במקום שמוכרי הדגים הניכרים מייקרים את השער לפי שנוכחו לדעת שהיהודים קונים דגים בכל מחיר לכבד את השבת, רשאים פרנסי הקהל לעשות הסכמה בגזרה, שאין רשות לשום יהודי לקנות דגים כדי לאלץ את מוכרי הדגים להוזיל את מחירם, כדי שגם עניי ישראל יוכלו לכבד את השבת בדגים כראוי. בכל זה, אם מוכרי הדגים עשויה עד אחד לייקר את שאר הדגים בשביל היהודים, אבל אם כל המצרכים נתייקרו, שערך המטבע הוזל וכיוצא בזה, לא ישך לתקן על יוקר הדגים כלל. לכן, אם מחמת היוקר אין הדייגים מוצאים דגים בנהר, ולכן נתייקרו הדגים מפני שאינם בנמצא, אין מקום לתקן שלא לקנות. יש אומרים שאם מוכרי הדגים הם יהודים והם ייקרו את השער של הדגים, אין לתקן שלא לקנות דגים לכבוד השבת, שדווקא בנוכרים יש לתקן כן. אולם לדינה, גם אם מוכרי הדגים הם יהודים, על מנהגי הקהל לגזור שאף איש לא יקנה דגים עד שיוזילו השער. במקום שיש הסכמה שלא לקנות דגים עד שיוזלו, אסור לישראל לשלוח גוי לקנות לו דגים, אפילו שהגוי מראה למוכר שהוא קונה לעצמו, שאף על פי שאין שליחות לגוי, קיימה עלן יש שליחות לגוי לחומרה, ואומנם בתורת מתנה מותר לקבל ממנו. בישראל שקנה דגים ביוקר, קודם תקנת הקהל שלא לקנות דגים ביוקר, מותר לאוכלם לכבוד השבת, וכן מי שלא ידע מהתקנה שלא לקנות דגים, וקנה בעיר אחרת דגים לכבוד שבת, מותר לאכול הדגים. כל מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה עד ראש השנה. אתם שומעים? לא יעזור לאף אחד, שעות נוספות וזה, אתה תעשה שעות נוספות. על כספים שלא מגיעים לך, תלך מכונת כביסה, תלך האוטו, ילך משהו, אבל מה שיהיה מגיע לך, יהיה מגיע לך. חוץ מהוצאות שבת והוצאות ימים טובים, והוצאות בניו לתלמוד תורה. מי שאין לו כסף, מזומן לקנות לצורכי שבת. ילווה כסף אפילו בריבית, כדי שלא יבטל מצוות עונג שבת, והקדוש ברוך הוא ימציא לו לפרוע את חובותיו. ויחא שאין לו כסף לפרוע, אבל יש בידו משכון, ואם ילווה על סמך המשכון לצורכי שבת, לא יהיה לו אחר כך במה לפרוע, ויקחו ממנו המשכון. ויש אומרים שבכל זאת מחויב ללוות, ומכל מקום לא ילווה בלא משכון ויסמוך על הנס, כדי שלא יהיה לווה רשע ולא ישלם חס ושלום. יש אומרים שמותר ללוות בריבית דרבנן לצורך סעודות שבת ויום טוב. יש מחמירים בזה גם בריבית דרבנן, בעיקר כסברה ראשונה, שיש לומר שחכמים לא העמידו בדבריהם משום כבוד ועונג שבת, והיינו שלווה מחברו שאה חיטים על מנת שישלם לו אחר זמן שאה חיטים אחרים, שהוא איסור ריבית דרבנן, שחששו חכמים שמא החיטים יתייקרו, ונמצא משלם לו יותר ממה שהלווהו. בדבר הזה מותר לצורך סעודות שבת ויום טוב. יש מי שכתב שבמקום צורך מותר לתרום שלא מן המוקף, שהוא לצורך עונג שבת. בעיקר הדין אין איסור לתלמיד חכם לעסוק בלימודו ביום השבת בעיון פלפול של הלכה, ואין בזה משום ביטול עונג שבת. אולם דרך עצה טובה ראוי לא להתעסק בחלק מהזמן במדרשים וסיפורי אגדה ביום השבת, כדי להתענג ולשמוח ולהחליף כוח שלא יתעייף יותר מדי. הרגיל בשנת צהריים לא יבטלנו בשבת, כי עונג הוא לו, אך לא ירבה בשינה. כל איש מישראל מחויב בכבוד השבת ובעונג שבת. כבוד השבת הוא מהדברים הנעשים קודם השבת לכבודה של השבת, כגון ללבוש בגדים נעים, לכבוד השבת, להתרחץ, לכבס וכדומה. לעונג שבת הוא מהדברים הנעשים בשבת עצמה, כגון אכילה ושתייה. עזרא הסופר ובית דינו תקנו שיהיו מחפשים את הבגדים ביום חמישי בשבת, מפני כבוד השבת, ועיקר התקנה
הייתה שלא יחפצו בערב שבת, אלא יקדימו לחפש ביום חמישי בשבת, כדי שיהיו פנויים מערב שבת רק לצורכי שבת, לכבוד שבת, ולכן אם הבגד נקי, אין צריך לחפשו, ורק בגדי הזיעה הרגילים להתלכלך יש לחפשם לכבוד שבת. ואפשר לחפש גם בשאר ימות השבוע, אך טוב יותר לחפש מיום ד' והלאה, שאז מתחילה הערת השבת ונקרא ראוי לכבוד השבת. ואם חל בהם ראש חודש, והאישה נוהגת שלא לחפש בראש חודש, מקדים הכביסה לימי א' וב' ג'. שעיקר התקנה היא שיהיה יום השישי פנוי לצורכי שבת בלבד, וכיוצא בכיום כשמחפשים במכונת כביסה חשמלית ואין צריכים לזמן רב לכיבוס הבגדים, מותר לחפש בערב שבת, והדין כן גם במי שאין לו מכונת ייבוש. סוף סוף אין הכיבוס והייבוש מצריכים זמן רב כמו בזמנם, ויכול שכן שמותר לחפש ביום השישי בגדי ילדים קטנים שרגילים לחפשם כמעט בכל יום. מכל מקום נכון להקדים כדי שיום השישי הוא לא יהיה פנוי לצורכי שבת, ובליל שישי מותר לחפש בכל אופן. אם הוא צריך לתלות כביסה בערב שבת, יש להקל בזה אפילו סמוך לשבת ממש, ואין לחוש בזה משום מראית עין. בגד שהיה רטוב קצת לבין השמשות באופן שיש בו טופח על מנת להטפיח, מותר להוציאו מעל החבל בשבת לאחר שנתייבש על מנת להשתמש בו בשבת. בכלל מצוות כבוד בעונג שבת ללוש עיסה ולאפות פת לכבוד השבת, בעיקר הטעם משום כבוד השבת, לכן נכון לאפות בערב שבת אף כשאין בעיסה שיעור הפרשת חלה. ואומנם כיום אין הכל רגילים בזה, אחר שאופים חלות מיוחדות לכבוד השבת. מכל מקום גם כיום יש מצווה ללוש עיסה שיעור חלה בבית כדי להפריש ממנה חלה בערב שבת. גם האישה שאינה נוהגת לאפות פת בכל ערב שבת תשתדל פעם אחת בשנה לקיים מצוות הפרשת חלה, ולכל הפחות בעשרת ימי תשובה, כדי להרבות זכויות בימים אלה. וגם האיש ישתדל להפריש חלה לפחות פעם אחת בשנה, אבל בדרך כלל מצוות חלה לכתחילה מוטלת על האישה. ואם קדם הבעל להפרחתה ומשתו מצוות הפרשת חלה וברך והפריש את החלה, יש אומרים שמחויב לשלם אשתו כדין החוטף מצווה מחברו, ויש חולקים וכן העיקר. שיעור הקמח המתחייב בהפרשת חלה בברכה הוא 1,560 גרם. בטוב להפריש חלה משיעור קילו 444 גרם. ושיעור החלה שנוטלים הוא בכל שהוא, כיוון שבזמן הזה החלה עומדת לשרפה. מה שנהגו אנשים בזמננו ללוש עיסה גדולה בערב שבת מפרישים ממנה חלה, אף על פי שאחר כך מחלקים את העיסה לחתיכות קטנות כדי לעשות כמה לחמים עבור לחם משנה. יש להם על מה לסמוך ויכולים שפיר לברך על הפרשת החלה ואין בזה חשש. ולכן אישה שהופעה פת מערב שבת מעיסה שיש בה שיעור חלה ואחר כך מחלקת את הכיכרות לבניה הנשואים ולחתניה, חייבת בהפרשת חלה בברכה. אם הפרישו חלה מערב שבת והחלה שהפרישו אותה נפלה לתוך תבשיל בשבת, מותר לחכם להפר את הנדר בשבת להווה כנדרים שמפרים אותם לצורך השבת. הרגיל לקנות בימי החול פת של גויים טוב להיזהר בשבת, יאכל פת ישראל דווקא. עד כאן סימן רמ"ב של הנושא להיזהר בכבוד השבת.